אהובה שלי, אמרתי אני אעשה גם עוד סרטון אחד שכזה בא בסוג של מזמין אותך, אם את מרגישה את הצורך הזה ואת הרצון הזה שנייה להביא דברים לכדי יישום. אם את מרגישה שיש פער בין הנקודה שאת נמצאת בה היום לבין איפה שאת רוצה להיות, אז אני הבן אדם שעושה את הסדר ואת הגישור הזה רגע מפה לפה, אוקיי? כי יש ממש את התנועה הזו של רגע להבין, אוקיי, מה לא עובד לי, מה אני יכולה לעשות אחרת ואיך אני עושה אחרת, אבל לא כמו מה עובד לאחרים, אלא מה מתאים בעצם לי, אוקיי? מה מתאים לי, מה מתאים לך, מה מתאים לכל אחת ברמה האינדיבידואלית, כי בסוף זו הסיבה, הרבה מאוד פעמים, למה בנות לא מגיעות מ-A ל-B. כי כל הדרך הזו של A1, A2, A3, A4, A5, A6, עד ל-B, היא צריכה להיות מותאמת בדיוק אליה, אוקיי? שזה אומר בקצב, באנרגיה, במלל, בשיח, בתנועה, בכל מה שזה מביא איתו, אוקיי? ואני פה כדי רגע לפצח בדיוק מה זה הדבר הזה שאת צריכה ואיך אנחנו מורידות את זה לכדי פרקטיקה, אוקיי? בין אם זה רגע לנקות דברים שמונעים ממך ברמת התודעה, או בין אם זה בכלל ברגע להוריד את הדברים ליטרלי לפרקטי, בין אם זה לגבש הרגלים חדשים. בקיצור, זה סופר אינדיבידואלי, ומה שאני מציעה לך זה פשוט ליצור איתי קשר, אוקיי? אני אשאיר פה מתחת לסרטון לינק לוואטסאפ שלי, תלחצי עליו. אם את כמובן מרגישה את הקריאה, את הצורך ואת הרצון, אנחנו ניתן פגישת היכרות ללא עלות, נרגיש שם את החיבור בינינו, האם יש חיבור, האם אין חיבור, האם אני הכתובת המדויקת עבורך, האם את הכתובת המדויקת עבורי, שאני אהיה המאמנת והמלווה שלך בדרך. אם הכל ירגיש נכון, נצא לדרך מופלאה. אם לא ירגיש נכון, זה כמובן אופציה שהיא קיימת, כמובן. אז אני יכווין אותך למי שאני חושבת שאולי יכול לעזור לך בהתאם. וכמובן שיש על השולחן פה כנות, אמת ורצון אמיתי מהלב שתצליחי, אוקיי? כמו שאני רוצה, אני להיות מוצלחת ומאושרת ושמחה, אותו דבר זה מה שאני רוצה עבורך. אז זהו, אם את מרגישה שזה נכון לך ואת צריכה את עזרתי, בין אם זה לעשות את מה שפה ראית עכשיו בטבלה, או בין אם זה למשהו קצת יותר מעמיק, תלחצי על הלינק, נבין ביחד מה תהיה הדרך הנכונה, אני אשקף מולך מה אני רואה, אם ירגיש טוב, we're gonna do it. אם ירגיש לא מדויק, הכל מדויק, העברנו דייט של איקס זמן ביחד, ובטוח השכלנו ולמדנו אחד מהשנייה. יאללה, ביי בינתיים.